כאילו כשרואים אותו. זה אחד האנשים הכי חזקים ומשפיעים ועשירים בעולם, ואתה אומר, זה באמת שיגיד תודה ושינשק מזוזות שיש דברים כאלה כמו מחשבים וזה, כי אני לא יודעת, בעולם לא טכנולוגי, אני לא יודעת מה הוא היה עושה. והוא מציע, ארי, שפייסבוק ישמש גם לשידוכים, וכמו יהודי טוב, למטרות טכנולוגיה. קודם כל, אני אגיד לך מה הוא יעשה בעולם לא טכנולוגי. הוא היה מלווה בריבית. אבל תראי, אני עד, דרך אגב, פייסבוק ככה התחילה פחות או יותר, כאפליקציה של זה, של דייטינג. לא, כן. לא של דייטינג, של דירוג בנות. של דירוג בנות, כן, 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 ואתה תקופה בעברי הרחוק וזה וזה, שאילולי הפייסבוק הזה, חיי החברתיים היו כישלון גמור, כפי שהם היום, גם עם הפייסבוק, כי אני כבר זקן. וזה טוב מאוד, צריכים להחזיר את זה לזה, ושיפסיק הפייסבוק להיות מקום של שזימרי מקלל שם את כסתם, לא הכל בסדר. לדעתי, אתם בכלל נמצאים בפייסבוק, אתם, שמעון גר בטוויטר. אני גר בבית, בעיקר. ובמערכת. כן, אשתי טוען לי שאני יותר מדי בטוויטר, מעט מאוד בפייסבוק. תראה, מכיוון שכל מה שהאיש הזה עושה חשוד בעיניי, בטח עכשיו נסגר לי הדף כשאנחנו מדברים פה, נכון? כשהוא מתחיל עם כל מיני זמי שידוכים כאלה, זה הרגע שאתה אומר, כל מוסד הנישואין, אולי כדאי לשקול אותו מחדש. חבר'ה, יש טרנד, הסנטימנט הוא נגד פייסבוק. הרבה אנשים נמאס להם מפייסבוק. שזה אחלה פייסבוק. פייסבוק נמצאת בבעיה, היא ירדה, המניה שלה הגיעה כמעט ל-200 למניה, היא ירדה צלנה לכיוון ה-140, עכשיו 172, 174. ידע שזה יגמר במניות שלהם. חברים, זה כסף. למה אני אומר לכם את הכל? כי בסוף יחסים בין נשים לגברים מביאים הרבה כסף. בדיוק. ומביאים אנשים. והוא אומר, הוא אומר.